We good to go? Oh yeah, of course. Of course. Hi guys, מה קורה? כמה זמן לא הייתי פה לדבר על משהו בסיסי. אני מקבלת המון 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 שאלות מאנשים שפוגשים אותי, מאנשים שעוקבים אחריי, מאנשים ברחוב, מאנשים מהמשפחה, ששואלים אותי כל הזמן על דברים סופר סופר בסיסיים באיפור, ותמיד אני כזה, נכון, אני צריכה לענות על זה. כשהתחלתי את הערוץ הזה, התחלתי באמת מהסברים מאוד מאוד בסיסיים על איפור, ולאט לאט התקדמנו בשלב וברמה ותמיד זה כזה מזכיר לי שאני בכל זאת חייבת עדיין לעשות סרטונים בסיסיים כאלה, כי יש המון אנשים שככה פתאום הצטרפו לערוץ שלי או פתאום הגיעו לאיזשהו סרטון והם לאו דווקא מבינים כל דבר שאני אומרת כאן בערוץ. אז חשבתי שהיום אני אעשה סרטון מוקדש אומרים מוקדש או מוקדש? מוק דש עם קוף. סרטון שלם המוקדש עם קוף לפריימר. עכשיו, אני חושבת שזה נושא ממש ממש חשוב שנדבר עליו, כי תמיד שואלים אותי, איזה פריימר את ממליצה? האם אני צריכה פריימר? מה זה פריימר? ואני חושבת שכן עשיתי סרטון בעבר, אבל, you know, דברים התקדמו, דברים השתנו, אז בואו נדבר היום על פריימר ולמה צריך את זה. אוקיי, אז אני אתחיל בזה שפריימר, המילה to prime, זה מגיע מלעשות משהו כשלב ראשון. שלב ראשוני למשהו באיפור. ולפני שמכרו לנו מוצרים שקראנו להם פריימרים, פשוט קרם לחוט היה הפריימר של כולם. ותמיד לפני שהתחלנו להתאפר, הנחנו איזשהו קרם כדי להחליק את האור, כדי שהמייקאפ יישב יותר יפה. עכשיו, עם הזמן דברים התקדמו וטכנולוגיות התקדמו, והתחילו להמציא כל מיני סוגים של פריימרים, כי הבינו שלכל אחת בעצם יש איזשהו בעיית אור, אני אומרת ככה כי כאילו זה לא בעיה, אבל זה כאילו, you know. בעצם לכל אחת יש משהו אולי שהיא רוצה להשלים למייקאפ שלה. עכשיו חשוב לציין שיש המון נשים, ובעיניי רוב הנשים לא צריכות להשלים שום דבר. זאת אומרת, אין להם באמת נגבוביות ממש פעורות, אין להם אור סופר שמנוני, הן לא צריכות עמידות אקסטרה סופר דופר, הן לא צריכות גלו מטורף על הבוקר ביום יום. כאילו רוב הנשים, בואו נגיד את האמת, קרם לחוט פלוס מייקאפ, אולי קצת פודרה, bam, you're done, לא צריך יותר מזה. אבל בגלל שהתעשיית הביוטי שלנו, שאנחנו כל כך אוהבות, כל הזמן דואגת להגיד לנו כמה מוצרים אנחנו חייבות לקנות, וכל חודש אנחנו צריכות לקנות פריימר חדש, אז יש באמת כל כך הרבה פריימרים בשוק. פריימרים מעולים, וכל אחד עושה משהו אחר. אז בואו נדבר על מה כל אחד עושה, ולמי אני ממליצה, ולמי אני לא ממליצה, כי למי אני לא ממליצה, רגע אמרתי, אבל אוקיי. יאללה, בואו נתקדם. פריימרים הכי נפוצים בארץ, או הכי פופולריים, זה בעצם הפריימרים שגורמים לאור שלנו להיות יותר חלק. אני לא יודעת למה, כי אין בזה שום היגיון שזה יהיה הסוג פריימר הכי פופולרי בארץ, ותכף אני אסביר גם למה. אבל כל הפריימרים המחליקים, וואו, איזה גרוע, אני אפילו לא הבאתי פה פריימר אחד כזה, רגע, שנייה. ממש חיפשתי עכשיו במגירות את הפריימר הסיליקון הבסיסי השקוף של סמאשבוקס, שבעיניי הוא אחד הנמכרים ואחד הפופולריים, אבל אני לא מוצאת אותו, כנראה שזרקתי אותו. אז הבאתי אחד מאוד מאוד דומה של מייבלין, אבל זה משהו שנמכר בארצות הברית, אבל לא משנה, you get the point. כתוב עליו פריימר, בלור and smooth. בגדול זה חומר סיליקוני, במקרה הזה הוא לבן, אבל הרבה פעמים זה שקוף, ובעצם כששמים את זה על האור שלנו, הוא למעשה ממלא את הנגבוביות שלנו, ואז גורם למייקאפ לשבת הרבה הרבה יותר יפה מעל, והפריימרים האלה באמת גורמים למייקאפ לשבת מהמם. אז למה בעצם אני אומרת שזה מוזר או לא נכון שאלה הסוגים של הפריימרים שהם הכי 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 נפוצים בארץ? עכשיו אני אסביר, כי בעצם הפריימרים האלה שהם על בסיס סיליקון בלבד, הם בעצם, ברגע שאנחנו מזיעות, המייקאפ
צף מעל הפריימר. ובואו, אנחנו מזיעות הרבה במדינה שלנו, אוקיי, עם החום והלחות. עכשיו אולי אנחנו לא זוכרות את זה, אבל תכף זה מגיע, תכף זה חוזר אלינו. ברגע שאנחנו מתחילות להזיע, אז הזיעה בעצם יוצאת מהנגבוביות, וכאילו המטרה של הדבר הזה זה בעצם לסתום את הנגבובית, אבל זה לא באמת קורה. זיעה יוצאת משם ומפרקת ובעצם דוחפת את הפריימר החוצה מתוך הנגבובית, ואז הפריימר צף, ואז המייקאפ צף, והכל נהיה מין בלגן צף אחד גדול, וזה נראה ממש ממש גרוע. אז מתי אני ממליצה על מייקאפים מהסוג הזה של blurring and smoothing? בעצם זה מעולה למאפרים שעושים ימי צילום, או מישהי שיש לה אור מאוד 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 יבש, ואז היא באמת רוצה משהו חלק כזה, אבל בטח לא לאנשים שיש להם אור סופר שמנוני. אני חושבת שלמרות שמשווקים את המוצרים האלה כאילו לאור שמנוני, זה בדיוק עושה הפוך. אם יש לך נטייה להזיע או שמנוניות, לא לקנות פריימרים מהסוג הזה. That's my opinion. אז אם עכשיו את עונה על אחת ההגדרות שהרגע אמרתי, אור שמנוני, נטייה להזיע, או הולכת להיות בחוץ ורוצה משהו שיעזור לעמידות של מייקאפ, אז לחפש פריימרים שהם ספציפיים כאלה, שסופחים שומנים בפריימר. וזה דוגמה לאחד, זה ה-Smashbox Oil and Shine Control, אז אלה בעצם אמורים לעזור עם העניין הזה. יש כאלה טובים יותר, יש כאלה טובים פחות, אבל אנחנו לא ניכנס עכשיו לעניין של ביקורת וסקירה וכזה על מוצרים. אני רק רוצה לעשות הסבר באופן כללי היום. האם אני מתה על הפריימר הזה? לא ממש. יש פריימרים שהם מעולים לאנשים שיש להם המון המון יובש בפנים, אז אם יש לך אור יבש ואת רוצה עוד לחות, או נגיד כמוני בחורף הרבה פעמים אני משתמשת בפריימרים שהם לחותיים יותר, כי הרבה פעמים כשיבש לנו בפנים אז המייקאפ, במיוחד אם הוא מייקאפ שהוא מט ועמיד, אז הוא גורם לנו לראות כמו סקנות כזה בפנים, הוא ממש מדגיש כמטוטים, והכל נראה כזה ישראל מתייבשת. אז נגיד, זה פריימר של Too Faced, קוראים לו Hangover RX. זה פריימר ללא סיליקון, יש לו המון המון לחויות. אם אני לא טועה, יש בו גם קפאין, משהו שאמור לעורר ככה את הפנים, ובגלל זה קוראים לזה Hangover, אבל להגיד לכם שזה באמת עושה משהו, לא. אבל כן, זה בסיס מהמם למייקאפ, שאני רוצה באמת איזשהו בסיס לחות שהמייקאפ פשוט יישב כזה נורא יפה מעל. אבל שוב, אפשר גם להשתמש פשוט בקרם לחות. אבל יש משהו בפריימרים טובים כמו זה, שהם עושים עבודה טובה יותר מקרם לחות. לנשים עם אור סופר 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 יבש או מיובש, יש גם פריימרים שמגיעים בצורה של שמן. שימו לב אבל שאם המייקאפ שלכם הוא על בסיס מים, זה לא יעבוד טוב ביחד. אתם יודעים, שמן ומים לא יושבים טוב אחד מעל השני. שימו לב, זה גם משהו שחשוב לקחת בחשבון. יש פריימרים שהם עבדו טוב עם המייקאפ שלכם, בפריימרים שלו. כי מבחינת הכימיה, ממש מבחינת מה שקורה בתוך המרכיבים האלו, אז כן, אם יש לנו משהו שהוא עם סיליקון או שמן, אני חייבת להשתמש במייקאפ שהוא עם סיליקון, על בסיס סיליקון ולא על בסיס מים. חשוב להגיד את זה, הרבה אנשים טועים בזה, ואז הם לא מבינים למה הפריימר לא עושה להם עבודה טובה, אז זה בגלל שהמייקאפ שרם על בסיס מים. יש פריימרים שהם עושים קצת מהכל, ואלה הפריימרים האהובים עליי. כי בתור מישהי שבת 35 והאור שלי לא ממש שמנוני ולא ממש יבש והוא משהו כזה די באמצע, אני מחפשת משהו שגם ייתן לי לחויות, אבל גם טיפה יעשה לי בלורינג, וטיפה יעזור לעמידות, אבל בעיקר שיגרום למייקאפ לשבת הרבה יותר יפה וחלק. נגיד, זה דוגמה לאחד מהם של קליניק, זה הסופר פריימר, Universal Face Primer, כי הוא באמת עושה קצת מהכל. אבל האם אני חושבת שזה משהו שחובה בשגרת הטיפוח או שגרת היומיום שלך? ממש לא. כמו שאמרתי, לרוב הנשים קרם לחות כבסיס יהיה מספיק. אמיתי. I'm high maintenance. אבל אתם לא צריכים להיות. נגיד סתם פריימר שאני אוהבת, משהו שככה ממש ממלא והמייקאפים יושבים יפה, זה הפריימר של פנטי, אני מתה עליו. יש גם פריימרים שהם בעצם עושים פעולה נוספת. זאת אומרת, יש את הפריימר הזה של Smashbox, קוראים לזה Blemish Control, יש בו טיפה חומצה סליצילית, ולכן הוא אמור טיפה לעזור בטיפול של פיצונים. האם זה יחליף עכשיו שגרת טיפוח נכונה? ברור שלא, אבל אם יש לך נטייה לפיצונים, אז לקנות מוצר שהוא מיועד לפנים עם פיצונים, זה כמובן יכול להתאים. ולצורך העניין, הפריימר הזה, האנטי-אייג'ינג פריימר של דוקטור
דוקטור ברברה סטרום. זה פריימר שאני ממש ממש אוהבת, כי יש בו המון המון מרכיבי טיפוח. המותג הזה באופן כללי זה מותג סופר סופר יקר, אבל כל מוצר שוס. אתם יודעים שאתם חייבות להיות עם מקדם הגנה ביום יום. אתם יודעות את זה, נכון? אני לא צריכה להגיד לכם, אתם כבר יודעות. אז מה קורה כשבעצם יש לי את הקרם לחוט ואז את מקדם הגנה? וזה הסדר אגב שעושים את זה. קודם קרם לחוט, לא, בוא נלך אחורה. קודם סרום, אחר כך קרם לחוט, אחר כך מקדם הגנה, ואחר כך הפריימר, ואחר כך המייקאפ. אתם יודעים כמה שכבות זה על האור? זה מזעזע. לא משנה איזה פריימר תשימו, ברגע שתשימו את כל השכבות האלה, המייקאפ לא יישב טוב, הוא יצוף. יותר מדי דברים. זה זז, slippity and slidey, you know. זה לא יישב טוב. הרבה פעמים אנשים אומרים לי, אוה מן. אוקיי, חזרתי, אני מצטערת. היה שליח בדלת עם פרחים מעידן, איזה חמוד! יש לנו היום יום נישואים ביום שאני מצלמת את זה. אז דיברנו על מקדם הגנה, slippity slidey. אז כן, אז מה צריך לעשות? בעיניי ביום יום תדלגו על עניין הפריימר, כי באמת מה שיותר חשוב זה המקדם הגנה שישמור לכם על האור. מתי, ויש ימים כאלה, מתי אני מוותרת על מקדם הגנה ואני שמה רק פריימר ואז מייקאפ? אצלי זה לצורך העניין ימי צילום. אם אני יודעת שאני הולכת להיות בפנים ואני לא צריכה כרגע הגנה, אבל מה שיותר חשוב לי זה באמת שהמייקאפ יישב כמה שיותר זמן בצורה הכי יפה, אז אני אוותר על המקדם הגנה. אבל בחיים אני לא אשים מקדם הגנה ואז אני אשים פריימר מעל, כי זה פשוט יותר מדי שכבות. וגם יש משהו במקדמי הגנה שברגע שמניחים עוד דברים מעל, אתם מכירים את זה שזה נהיה כמו גרגרי חול כזה בידיים, אז זה מה שקורה. אז אם אתם עושים את זה והמקדם הגנה נהיה ככה, זה לא אומר שהמקדם הגנה שלכם הוא לא טוב או הפריימר לא טוב, זה פשוט עניין של שילוב של שניהם יחד, זה קטסטרופה. זה כמובן גם פוגע באפקטיביות של המקדם הגנה, אם אתם מניחים פריימרים וכאלה מעל. אז לא לעשות את זה. Now you know, אם את אחת ששמה מקדם הגנה כל יום, אז כל הכבוד, כי ככה צריך להיות, ולכן אני כנראה ממליצה לך גם לדלג ולא לקנות פריימר. איזה פריימרים אני ממש אוהבת, ונגיד זה משהו שאני חושבת שכן כל אחת ככה צריכה, אלא אם כן יש לך אור סופר שמנוני, זה פריימרים שהם בעצם נותנים גלו. הנה, הבאתי דוגמה, זה של בובי בראון, זה הפריימר פלס מטיפייר, אז זה פריימר שעושה מט לפנים. רציתי לדבר איתכם על אלה שעושים גלו, אז לצורך העניין, הסטרוב קרים של מק, זה כזה מוצר דגל שנים ומהמם, זה קרם לחוט עם מלא מלא דברים טובים גם לאור שלנו, אבל העניין שלו זה שהוא מבריק. לא נצנצים, רגע אני אראה לכם, זה בגוון רד לייט, ואם אני עושה, אתם רואים שיש מין, נגיד תראו את ההבדל, אני מקווה שאתם רואים את ההבדל, אתם יכולים לראות שיש מין ברק עדין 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 פה, אז זה משהו שגם מצטלם נורא יפה, אז אם אני אלך לאירוע בערב אני אשים פריימר כזה, וגם אם יש לי באמת אור שהוא יבש יותר ואני רוצה גלו, אז זה יהיה מהמם. אבל קחו בחשבון שאם אתם הולכים לשים מייקאפ בכיסוי מלא מט מעל פריימר כזה, אז אין בזה שום היגיון, כי זה פשוט יחסה וינטרל, יערוס את כל הברק היפה שיש מפריימרים כאלה שהם נותנים גלו. אז מעל פריימרים שבעצם נותנים גלו, אני אמליץ לשים מייקאפ שאו שהוא גם לחוטי מטבעו, או שהוא גם דקיק עם לא הרבה כיסוי, כדי שבאמת תהנו מהגלו הזה. הבנתם? אז יש פריימרים גם סופר יקרים כמו זה של סיסלי שאני אישית ממש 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 אוהבת, ויש פריימרים מאוד מאוד יקרים כמו זה של טאצ'ה שאני אישית ממש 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 לא אוהבת. אז כמו שאתם יכולים לשים לב, מחיר זה לא פונקציה, זה שמשהו יקר לאו דווקא אומר שהוא יותר טוב, כמו בכל דבר בחיים, אבל גם בפריימרים. הפריימר האחרון שאני אדבר עליו הוא למעשה לא פריימר, אבל הוא עובד ממש ממש טוב כפריימר, וזה משהו שככה טריק שרץ ברשת כבר מספר שנים, זה הקרם הזה של ניבה מן פוסט שייב בום. זה בעצם קרם לאחרי שגבר מגלח את הפנים שלו. יש משהו אבל בתכשיר הזה שגורם למייקאפ לשבת נורא נורא יפה מעל ולהיות סופר סופר עמיד. זה מוצר לא כל כך יקר שאפשר למצוא אותו בפארם, והוא מהמם. הדבר היחיד שיש לו קצת ריח של גבר, אבל בסדר, זה עובר אחרי כמה שניות, אני אישית אוהבת גם את הריח. אבל מה שאני בעצם באה להגיד בזה שאני משתמשת בזה בתור פריימר, זה שלא חייבים באמת לקנות פריימר. ולמעשה
זה שחייבים לשים פריימר מתחת למייקאפ, זה באמת פייק ניוז. אמיתי, פייק ניוז. אבל זה לא אומר שאני לא משתמשת בפריימרים האלו, כמו שאמרתי. אני היי מיינטננס ויש ימים עם מייקאפים מסוימים שאני אוסיף את זה ואני אוסיף את זה, וזה באמת תורם ובאמת עוזר. ולצורך העניין, היום אני שמתי מתחת לאיפור שלי היום את הפריימר של פנטי, כי זה פריימר שאני יודעת גורם למייקאפים להצטלם נורא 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 יפה. האם זה גורם לזה להיות עמיד יותר? לא ממש, אבל כן, המייקאפ נראה יפה. לזמן שאני צריכה שהוא יראה טוב. You know what I mean? אז אני מקווה שהסרטון הזה עשה לכם קצת סדר. אני אשמח לטובת כל מי שנכנס כרגע לסרטון הזה, אם תוכלו אתם לרשום למטה בתגובות מה הפריימר האהוב עליכם, עליכם, על ידיכם, עליכם, הפריימר האהוב עליכם, ולמה? איזה סוג אור יש לכם? ומה אתם מרגישים שהוא עושה? ויה, זה יכול לעזור אולי למישהו אחר או מישהי אחרת שתיכנס לסרטון, אז תוכל לחפש עוד המלצות כאן בתגובות. אז שיהיה לכולם המשך שבוע נפלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys! Bye!